מועצה אזורית, ובטח מועצה איכותית כמו שלנו, היא ארגון רציני ומורכב לניהול. 10 יישובים שכל אחד הוא בעל מרקם ואופי ייחודי. ועל אף שאנחנו נחשבים למועצה איתנה, יש עבודה רבה עוד לפנינו ואתגרים שונים לצלוח. חינוך, ביטחון אישי, ספורט, תרבות ופנאי, תעסוקה, עסקים ותעשייה, תחבורה ותשתיות, איכות חיים, איכות סביבה וחיבוק הגיל השלישי. אלו רק חלק קטן מהנושאים שהמועצה מטפלת בהם בשוטף. כל אלה ועוד צריך לדעת לנהל ולחבר. המורכבות היא גדולה והאתגרים הם רבים. חייבים ניסיון עשיר. חייבים ניסיון מוניציפלי מוכח. את הניסיון הזה של מעל 30 שנות עשייה ציבורית ממשית, אני מביא איתי לתפקיד. אני מאמין בכל ליבי שניהול המועצה בראשותי וביחד איתכם להפוך את גן רווה לקהילה חזקה ומתחשבת לעתיד טוב יותר.